חודש ניסן, ט' בניסן, 5771 שנת הבריאה. אמרנו שכל יום בחודש ניסן הוא כנגד חודש. חודש התשיעי הוא חודש כסלו, כס בוו, כס, כיסא לקדוש ברוך הוא, להיות מרכבה לקדוש ברוך הוא ביום הזה. אומר הבן איש חי בפרשת וישב, ראוי לאדם חסיד לכוון ולהעריך את עצמו כאילו הוא מדור וכיסא אל האצילות הקדושה, ובזה תחול ותשרה עליו קדושה עליונה, ויוכל אז על ידי הכוונה הזו לקשר כל העולמות, יעשה עצמו כיסא לקדושה ויחשוב כי ראשו כיסא להוויה בניקוד קמץ, כתר, קמץ, קמץ בכתר. הוא בן של מלך, המלך התלבש בכתר שלו. ובחוכמה צד ימין של הראש יראה שם הוויה בניקוד פתח, ובצד שמאל בינה יראה שם הוויה בניקוד צרה, ובצד ימין של חצי הגוף העליון דועה ימינה חסד, שם הוויה בניקוד סגול, ובצד שמאל גבורה, גבורה דרועה סמולה, שם הוויה בניקוד שווה, ובאמצע הגוף החזה בה בבטן תפארת, שם הוויה בניקוד חולם, ובנצח רגל ימין שם הוויה בניקוד חריק, ובשמאל רגל שמאל הוד, שם הוויה בניקוד קובוץ, וביסוד ברית הקודש, שם הוויה בניקוד שורוק, והמלכות שהיא הכללית אין לה ניקוד, אין לה מעצמה כלום, דלה וענייה, כל מה שיש בה זה מה שבניה מעלים אליה ומה שהקדוש ברוך הוא משפיע עליה. היא כמו הלבנה, משל הלבנה. האדם שעושה עצמו מרכבה לקדושה, מרכבה לשמות הקודש, מתקן רמ"ח איברים שסגידים, כי ידע שמי יקראני ואענהו, על ידי זה שהאדם מכליל את עצמו בכל עבר ועבר בגופו בשם הוויה הקדוש בניקוד המיוחס לאותה ספירה, הוא משפיע עליו את האור הזה, משפיע על העבר הגוף, על העבר הרוחני. זה תיקון הנפש. ולאחר שעשה את עצמו מרכבה לקדוש ברוך הוא, יעשה את זה לפני כל תפילה, יתרגל להיות מרכבה לקדוש ברוך הוא. זה כסלו, חודש לעשות כיסא לקדוש ברוך הוא, לעשות מרכבה לקדוש ברוך הוא. כלי מקולקל לא יכול לתקן את עצמו. אוטו מקולקל נכנס למוסך והמכונאי מתקן אותו. אנחנו לא יכולים לתקן את עצמנו. אנחנו יכולים להיות מרכבה לאורו של הקדוש ברוך הוא, והאור של הקדוש ברוך הוא יתקן אותנו. כמה אדם מנסה לתקן מידה אחת, דוגמה של כעס, אני מכיר הרבה כעסנים, אומרים לי אני לא מצליח להשתלט על הכעס שבי. למה? כי אתה מנסה לתקן את המידה הזאת בעצמך, אתה לא יכול. מה תעשה? תשבור את הגאווה, כי כעס זה שורש מגאווה. הכעס הוא מידה של גיהנם, אבל כדי לתקן את הכעס צריך שיתלבש בך אור הפוך, אור של ידיעת השם, שהכל מאיתו. וכי מי אמר לו כלל? כך אמר דוד המלך. מי מניע את כל העולמות? מי מניע כל פרודה ופרודה באוויר? הקדוש ברוך הוא. יש לו מקל, מה אתה כועס על המקל? פתח לבך לאורו של הקדוש ברוך הוא.
קבל את האור לתוכך, לשמות הקודש, בלימוד תורה והרבה תפילות, הרבה התבודדות עם השם יתברך, לשבת לדבר איתו כמו בן לאבא, אבא אני לא יודע לתקן את עצמי, מה אני כלי מקולקל, אני כלי שבור מרוסק, הדור האחרון הזה הוא דור קשה, נלחמים בנו כל כוחות הרשע והפשע, להרחיק אותנו ממך, אנא הקדוש ברוך הוא תתקן אותי, תלמד אותי מה לעשות, איך לעשות רצונך. קשה לי לדבר אליך, עזור לי בורא עולם, אתה גדול וגם נורא, עושה לי טוב בנשמה. כאשר תדבר ככה אל הקדוש ברוך הוא ותבטל את נכסי הכלי שלך, אני בעוצם ידי, אני בכוחי, לא, אין לך כוח, כל כוחך בא מהבורא יתברך, על ידי זה שאתה תהיה מרכבה לשם, הוא יתקן לך את כל המידות, יישא לעוד וו, יסלב, זה היום הזה, תהיו כיסא לקדוש ברוך הוא, תלמדו איך לעשות את זה יום יום, תלמדו את שמות הקודש, תלמדו זוהר קדוש, תלמדו הלכה, תלמדו גמרא, תלמדו משנה, תלמדו מקרא, תקראו את פרשת הנשיאים, תראו אהבת חינם, תעשו חסד אחד עם השני, יהי רצון מלפני אדון הכל, שיעיר בכל אחד ואחד מנפש, רוח, נשמה של ישראל הקדושים את אורו הקדוש, ויתקן את מידותינו לקבל מעול מלכותו באהבה רבה ובנפש חפצה. אמן כן יהי רצון, תהיו ברוכים.